אהלן, אני נמצאת פה ליד עץ אוזרר אדום. יש לנו הרבה עצים כאלה בחריש. זה עץ פרי מאכל מדהים, ואני רוצה להראות לכם איך אתם לומדים להכיר אותו. אז קודם כל, אלו הפירות של האוזרר, הם נראים כמו תפוחים קטנים ואדומים. שימו לב שככה רואים את העוקץ שלהם, את הקצה שלהם. הם נקטפים נורא בקלות, ואז פשוט אוכלים אותם. יש להם גלעין בתוכם. אוכלים את הכל, את כל הציפה ואת הכל. אני קצת שפשפת אותם, ואז הם ממש אכילים. ככה עם השיניים. יש פה גלעין קטן כזה. וככל שהפרי יותר אדום, זה נגיד לא מספיק אדום, הוא קצת עדיין חמצמץ, אבל אם זה יהיה כזה אדום שנוטה לבורדו, אז סביר שזה יהיה יותר טעים.